שלום, דני בן יצחק כאן, פותר את בגרות במתמטיקה חורף תשע"ד שנערכה אתמול. אנחנו בשאלון 806. מסיבה כלשהי הסרטונים שהקלטתי בפעם הראשונה נהרסו, אז אני נאלץ להקליט מחדש. אני מקווה שהסאונד הפעם יהיה תקין, כי קודם הוא לא היה תקין. בואו נתחיל. אני אנסה לשחזר בצורה הכי טובה את מה שעשיתי קודם. אני קצת מבואס מלעשות את זה שוב, אבל שיהיה. נמל A ונמל B נמצאים על אותה גדה של נהר, שכיוון הזרם שלו הוא מ-A ל-B. בואו נראה. מה זה אומר? זה אומר שאם יש לי כאן נהר, אז אם כאן יש את נמל A, אז נמל B נמצא באותו צד של הנהר. אוקיי, זה הנהר שלנו. עכשיו בואו נראה מה המשך. רפסודה הפליגה בשעה 9 בבוקר מנמל A אל נמל B. אז בואו נראה. אני מגדיל קצת את העט. רפסודה הפליגה מנמל A לנמל B. רגע. והיא ניסעה על גבי הזרם של הנהר, כך שמהירות הרפסודה היא מהירות הזרם. אז בואו נראה. קודם כל כאן צריכה להיות איזה רפסודה. נצייר אותה ככה סכמטית. אוקיי, והיא במהירות הזרם. עכשיו מה שצריך לשים לב, זה שאנחנו נגדיר את מהירות הזרם. הנה זה יהיה הזרם. תכף אנחנו נגדיר את זה, וזאת היא בדיוק באותה מהירות. אני יודע מפיזיקה, אני מקווה שגם רובכם לומדים פיזיקה, שנסמן את מהירות ב-V1, ואני אכתוב קודם כל לבוחן, נסמן את מהירות הזרם ב-X. זה אומר ש-V1, שזה מהירות הרפסודה, X, וגם זה X, מהירות הזרם. הלאה, באותה שעה הפליגה סירה מנמל B לכיוון נמל A. אז בצד השני יש לנו סירה כלשהי. נניח שזה משהו כזה. ונצייר כאן איזה עמוד. ככה אני מדמיין את הסירה הזאת בכל אופן, לא יודע. אולי קצת הגזמתי. לא משנה, משהו כזה. הלאה. עכשיו אנחנו יודעים שהסירה הזאת, המהירות במים עומדים היא 15 קמ"ש. נסמן את זה בסגול. והיא נוסעת כרגע מנמל B ל-A נגד כיוון הזרם. אז אני יודע שכאן V2 שווה ל-15 פחות X. זה בהלוך לפחות. הלאה, הסירה הגיעה לנמל A ומיד חזרה לנמל B. אז מה שאני אעשה, את זה אני אגדיל שוב את העט. נסמן את התוואי הזה בירוק. הסירה הגיעה לנמל A ומיד חזרה לנמל B. ידוע גם שהרפסודה והסירה יגיעו לנמל B באותה שעה. אז את זה אנחנו נסמן אחר כך. זה בעצם ייתן לנו נתון כלשהו. נתון כי הרפסודה והסירה נפגשו לראשונה כעבור 5 שעות. הנה נתון משמעותי נוסף. זה כבר עוזר לי להתחיל לבנות טבלה. אוקיי, בואו נתחיל.
בשלב הזה אפשר, למרות שכבר אנחנו רואים את השאלה, האם הסירה והרפסודה יגיעו לנמל B עד השעה 9 בערב באותו יום, נמק. וכאן כתוב לנו מהירות הזרם והסירה, במה הם עובדים הן קבועות, הערה, בחישובך דייק עד 2 ספרות אחרי הנקודה עשרונית. מה שאני עושה עכשיו, אני מתחיל למלא טבלה. אז בואו נראה. קודם כל אני אתחיל את הטבלה שלי בעד הפגישה, עד לפגישה, ויש לנו בהתחלה את הרפסודה מ-A ל-B, רפסודה, והיא נוסעת מ-A ל-B. ויש לנו סירה שהיא נוסעת מ-B ל-A. אם אני נשמע מבואס זה כי אני עושה את התרגיל הזה היום פעמיים, פעם שנייה לאחר שהווליום איכשהו נהרס בתרגילים הראשונים, אחרי 20 תרגילים אני קצת מיואש מזה, אבל הכל לטובה, נפתור שוב. בואו נראה, אז זה זמן בשעות, מזל שה-12 תרגילים הראשונים היו ב3 יחידות, השאר היו ב5. וכאן יש לנו מהירות בקמ"ש ודרך. שימו לב שאני כותב את היחידות מידה למעלה, ואני חושב שזה מאוד חשוב שיהיה לכם את ההרגל הזה גם. אז קודם כל אמרו לנו שהם נפגשו לאחר 5 שעות מרגע הפלגתן. את זה סימנתי באדום, אז אני אכתוב באדום שהזמן כאן זה 5 וגם כאן זה 5. אמרנו שמהירות הרפסודה, גם אנחנו רואים את זה באיור היפה שלי, זה x, ומהירות הסירה זה 15 פחות x. אז אני שם לב שהדרך הכוללת של הרפסודה זה 5x, והדרך הכוללת של הסירה זה 75 פחות 5x. לגמרי במקרה אני שם לב שאם אנחנו נחבר את הדרכים, אנחנו נקבל שיש לנו כאן סך הכל 75. אז זו הטבלה הראשונה. מה שאני עושה מכאן, אני אומר, יש לי מסקנה מאוד חשובה. אני רושם מסקנה. המרחק מ-A ל-B הוא 75 קילומטרים. וזו מסקנה כל כך חשובה שאני אפילו אסמן אותה, שאני לא אשכח אותה או משהו כזה. זה מה שהסקתי מהחלק הראשון, מהסיפור על המפגש בהתחלה. עכשיו אני רואה שיש לנו איזה סיפור אחר, שהם הלכו וחזרו ויש לנו מסלול שלם. אז נבנה עוד טבלה. רגע, בכחול. פה הסירה תהיה כאן, לפחות בדמיון שלי, אז אני מפצל את זה לשני קטעים. זה בעצם הסירה. ולא לשכוח את הרפסודה, נוסיף עוד שורה. נראה לי שזה יספיק. רגע. נעשה את זה באותו גודל כמו קודם אולי. אז לסירה אמרנו בהתחלה יש מ-B ל-A, וכאן יש מ-A ל-B בחזרה, ואני מפריד את הקטעים האלה כי בעצם המהירויות משתנות כאן. כיוון הלוך היא נגד כיוון הזרם, ובחזור היא תהיה עם כיוון הזרם.
אז גם כאן בואו נכתוב זמן, מהירות ודרך. זה היה שוב בקילומטרים, זה בקמ"ש, וזה בשעות. עכשיו אני יודע שכאן יש לי את הרפסודה, הרפסודה נוסעת רק מ-A ל-B. טוב, אז קודם כל המסקנה מהטבלה הקודמת זה שכל כיוון זה בעצם 75. המהירות של הסירה בהלוך אמרנו זה 15 פחות x, זה אומר המהירות העצמית פחות המהירות של הזרם, ובחזור זה המהירות העצמית של הסירה ועוד מהירות הזרם. הרפסודה אמרנו זה בסך הכל מהירות הזרם. מה שאני שם לב עכשיו זה שבעצם דרך חלקי מהירות תיתן לי את הזמן, אז זה יהיה 75 חלקי 15 פחות x, כאן זה יהיה לי 75 חלקי 15 ועוד x, וכאן יש לי 75 חלקי x. עכשיו יש לנו כאן איזה נתון שהסירה והרפסודה יגיעו לנמל B באותה שעה. אז נכתוב מכיוון שהסירה והרפסודה הגיעו ל-B באותו הזמן, נבנה כאן משוואה. סירה הלוך ועוד חזור, 75 חלקי 15 פחות x, ועוד 75 חלקי 15 ועוד x, זה אמור להיות שווה ל-75 חלקי x. עכשיו כשיש משוואה כזאת, זהו, הגענו למשוואה ברמה של כיתה ט'. האמת שלפי דעתי בכל אופן כל התרגיל הזה הוא ברמה של כיתה ט', בואו נאמר מאלגברה ג' מהספר של בני גורן, אתם תוכלו לראות את זה גם באתר. איך פותרים את המשוואה הזאת בקלות? דבר ראשון צריך לשים לב שכל המונים מצטמצמים, מחלקים פה ב-75, נכתוב 1 חלקי 15 פחות x, ועוד 1 חלקי 15 ועוד x, שווה ל-1 חלקי x. המכנה המשותף הוא x סוגריים 15 פחות x, 15 ועוד x. אוקיי, עכשיו בואו נראה מה נשאר לנו מכל דבר. כאן אני רואה נשאר לי x סוגריים 15 ועוד x, זה הביטוי שאנחנו נצטרך להרחיב בו. זה בעצם x סוגריים 15 פחות x נשאר לי, וכאן נשארו לי שני אלה בסוגריים, אז אני אכתוב כאן כבר בכפל מקוצר, 15 כפול 15 זה 225, פחות x כפול, כאן שכחתי פלוס באחד מהם, פלוס, זה 15 פחות x בריבוע. ואז נתחיל לכפול. אז אני רואה שכאן זה כפול 1, אני יכול מיידית לפתוח סוגריים, זה 15x ועוד x בריבוע, ועוד 15x פחות x בריבוע, שווה ל-225 פחות x בריבוע. אוקיי, עכשיו מה אני שם לב? x בריבוע ומינוס x בריבוע מצטמצמים, נעביר הכל לאגף שמאל, אני מקבל x בריבוע ועוד 30x'ים, פחות 225 שווה ל-0. אוקיי, עכשיו אפשר לפתור בעצם נוסחת שורשים. אז אני אכתוב x12 שווה למינוס b פלוס או מינוס b בריבוע, זה 30 בריבוע, מינוס 4 כפול a כפול מינוס 225. כל זה בתוך שורש חלקי פעמיים a זה 2. פה בתוך השורש אני רואה יוצא לנו שורש של 1800. אז שורש של 1800 זה בעצם 30 שורש 2. כמובן שמי שכותב את זה במחשבון רגיל אז זה ככה, אני פשוט אמרתי
1800 זה כמו 900 כפול 2, שורש של 900 זה 30, ונשאר לי כאן שורש 2. ואז יש לי כאן פיצול. x1 זה יהיה החלק עם הוועוד, נותן לי תשובה הגיונית, תכף נחשב אותה במחשבון. הפתרון השני הוא שלילי, אז פשוט אני אפסול אותו מראש, אני אפילו לא טורח לחשב אותו. נכתוב נפסל. עכשיו בואו נראה במחשבון מה יוצא לנו כאן. טוב, אז היה לי מינוס 30, נכתוב את זה ככה, ועוד 30 כפול שורש של 2, שווה. וכל זה אמור להיות חלקי 2. אז אני אלחץ כבר חלקי 2, שווה. 6.2132. זה בעצם המהירות בקמ"ש של הזרם. עכשיו מתוך זה מה שאני אוכל לעשות זה להגיד, הזמן, כשהוא היה כאן, שכחתי אולי לסמן את זה, זה בעצם היה הזמן הכולל. הזמן הכולל זה או הביטוי המורכב הזה, או הביטוי שלפי הרפסודה. אנחנו נעשה ש-t כולל, הוא בעצם שווה ל-75, חלקי 6.2132. בואו נראה מה זה נותן לנו. 75 חלקי 6.2132 שווה, כתבתי בטעות 7 אני רואה, 75 חלקי 6.2132, פעם לחצתי טוב, 12.071. אז מה שאני מקבל מכאן זה בעצם, אני אפריד כאן, שימו לב, השאלה הייתה, אם הם יגיעו עד 9 בערב, הם יצאו ב9 בבוקר, האם תוך 12 שעות הם הגיעו? זה ממש ממש קרוב, אבל הם לא הגיעו, אז אנחנו כותבים, הסירה והרפסודה לא יגיעו עד, נכתוב 21:00, אלא כמה דקות אחרי. זו התשובה. מקווה שכולם נהנו מהפתרון שלי. מי שנהנה ורוצה להמשיך ללמוד איתי מוזמן להיכנס לאתר benigorן.tv, האתר המשותף של בני גורן ושלי. אנחנו ננסה להצעיד אתכם צעד אחרי צעד בעזרת ספרי בני גורן לציון 100 בבגרות, ואני אשמח לראות אתכם נרשמים אלינו לאתר. לילה טוב.